שלום, קוראים לי ניר, בן 45 מתל אביב. לא רוצה לחשוף את הפנים, אבל רוצה לספר את החוויה שהייתה לי עם סטיב. נתגלה לי סרטן לפני בערך שנה. קצת זמן לאחר מכן יצרתי קשר עם סטיב. ליווה אותי לאורך כל הדרך. שלב האבחון הראשוני, כבר הוא נתן לי דברים לשנות בתזונה. בזמן הקימותרפיה שמרה אותי מאוזן מבחינת התזונה, מבחינת הגוף, ואחר כך גם אחרי הוא שוב שינה את התזונה. התוצאות היו מדהימות, כי עשיתי שני ליינים שונים של טיפול קימותרפיה, וההשפעות היו מינימליות. תודות לכל מיני דברים, אבל אחד הדברים הכי חשובים בלי ספק הייתה התזונה. שאתה מרגיש שבן אדם מקדיש מגופו ומנפשו, אתה מרגיש שהבן אדם עבר בעצמו. פשוט בוטום ליין, תוצאות מאוד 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 טובות.